פעם סיפרתי לכם, אני חושב. רב זושה מנפולי יש שני אחים. רב זושה מנפולי ורב אלימלך מליזנסק. האחים הקדושים קראו להם. שני צדיקים. היו מסתובבים בארץ, אז בחוץ לארץ, כן, לא אצלם ברוסיה, בפולין, היו מסתובבים בגלויות. מה זה גלויות? משהו נורא. שאסור לישון יומיים באותו מקום. יכולים כל יום לעבור, והם כמו איזה נוודים כאלה, מסכנים, קבצי נדבות כאלה. הם מספרים שפעם הגיעו לאיזה בית מרזח כזה, פאב כזה של גויים. אז הם תפסו איזה פינה לישון ככה, אז הם ישנו ככה מקורבלים אחד עם השני. הגיעו חבורת ככה גויים שיכורים, שתו, וואי, השתכרו. התחילו ללכת ככה לרקוד, יאללה! היה פעם איזה אחד שיקור כזה, הלך ככה ברחוב, וואי, 3 לפנות בוקר. עוצר אותו שוטר, לאן אתה הולך? אומר, אני הולך להרצאה. הרצאה? ב3 לפנות בוקר. הרצאה שונה בדיוק, אומר לו שוטר. אומר לו, הרצאה של אשתי. איפה היית? למה שתית? הרגיש טוב. החבר'ה הגויים האלה התחילו לשתות. ואז הם פתאום ראו שני היהודונים האלה שופים בצד. אמרו, בואו נקים אותם שיסמכו אותנו. אז הם ישנו, כאשר רב זושה הוא הקטן, הוא בחוץ יוצא, ורבי מלך צמוד לקיר. כי תמיד ליד הקיר זה יותר כיף כזה. כמו בחדר שלה, יש להם את המיטה יותר טובה, כאילו, אתה יודע, ליד השידה, ליד הזה, יש כאילו, פוזה כאילו נחמדה, מי שתופס ראשון הרוויח. לא, לפני החתונה שתתחתנו תדעו, מהר כניס חדר שנה תבחרי מיטה. כאילו, אחרת זהו, זה, לא, אין החלפות. לא, סתם, אבל, את הצד שלך שיהיה צד טוב. אבל, רב זושה מנפולי היה הקיצוני, החיצון, ורבי אלימלך הגדול יותר היה צמוד לקיר. אז הגויים תפסו את הראשון, את רב זושה, העירו אותו, בוא, תרקוד לפנינו. וככה אילצו אותו לרקוד לפניהם. עם מקדחים ככה ירו ברגליים, כאילו ככה הוא רוקד, איזה יופי. בשלב מסוים הוא ראה שהם לא שמו לב, חתך, וחזר לישון. תראו כאילו יהודים פשוטים, לא מתרגשים, כאילו לא איזה דיכאון, הם הלכידו אותי, כאילו. לא, אין לי חשי לחיות אותה. לא, שום דבר, כאילו בסדר. מה שמגיע מקבלים, מה קרה? לא מתרגש. טוב. ההוא נכנס, חוזר לשכב שמה, תוך כמה דקות, הגויים קולטים, רגע, איפה הרקדן? נעלם. ישר הולכים להעיר אותו עוד פעם, הוא הקיצוני, תופסים אותו, בוא, תרקוד. ההוא התחיל עוד פעם, לא, יופי. רואה שלא קולטים, בוא, חתך. אז רבי אלימלך האח שלו אמר לו, מה, זה לא פייר, תשמע, רק אתה זוכה לרקוד. כאילו, רק אתה רוצה ביזיונות, גם אני רוצה. תבינו, צדיקים פעם ידעו, ביזיונות זה דבר טוב. החפץ חיים, צדיק, קדוש, אחד מגדולי ישראל. ראה אותו פעם אחת, תלמיד שלו בחדר בוכה, אמר לו, הרב, למה אתה בוכה? הוא אומר, למה הקדוש ברוך הוא לא זיכה אותי שאני אקבל קצת ביזיונות? אני תלמיד חכם, כאילו רב, כולם כאילו מכבדים אותי. אני רוצה לזכות קצת בביזיונות, אנחנו לא מבינים את הדברים האלה. לא, קצת ביזיונות בעבודה או משהו. די, איזה דיכאון, לא בא לפה יותר, העליבו אותי. מה אתה מתרגש? מה קרה? אז מה? לענייננו, רבי אלימלך אח שלו אומר לו, תשמע, זה לא פש רק אתה זוכה לרקוד. בוא נתחלף, שפעם באה הם ירצו ייקחו אותי. אמר, יאללה, בוא נתחלף. התחלפו. אז רב זושה ישן בפנים ורבי אלימלך בחוץ. הגויים קולטים, איפה הרקדן? נעלם. באים לקחת את הרקדן, פתאום אחד הגויים נהיה כאילו רחמן. מה זה לא אף לוקחים תמיד אותו? למה תמיד הקיצוני? בוא ניקח פעם את זה שבפנים. לקחו את רב זושה עוד פעם. אמר רב זושה, אתם רואים, שנגזר לרקוד, אין מה לעשות. אני אצטרך לרקוד. קבל את זה באהבה. אבל למה סיפרתי לכם עליו? כי הגמרא אומרת שאדם רצוי לשאוף להגיע לדרגה שאני אהיה מסוגל לברך, להגיד תודה על הרעה כשם שאני אומר על הטובה. זאת אומרת, מתרחשים באדם בחיים יום עסל, יום בסל כזה, יום טוב, יום פחות טוב. אצלנו בספר הישר זה נקרא ימי אהבה, ימי שנאה, הרגשה כזאת. אז אדם צריך לדעת להיות מסוגל להגיד תודה על יום טוב ויום פחות טוב, אותו דבר. על בשורה טובה, בשורה פחות טובה, באותה רמה להגיד תודה, כי שניהם לטובה. יופי. עכשיו איך עושים את זה? זה קל לדבר בינינו. תזכרו, כל מה שאני מדבר איתכם, יופי. אחרי ההרצאה אתם תלכו הרב, בסדר, הבנו. אבל איך שקורה לנו משהו, בינינו אני עוצר ואני אגיד לכם, שהאוטו שלי יהיה בריא באמת. יום אחד אני נוסע עם האוטו שלי, נוסע עם האוטו, ברוך השם, מרביץ קצת עם הזה, שם לי מוזיקה בדרך, כל האוטו,
שירים כיפים כאלה, אתה מרגיש, וואלה, אבא, אני אוהב אותך, איזה זכות להיות יהודי. באמת, כיף לי, כיף לי. שם את המוזיקה, מזגן, והאוטו מרביץ, נוסע. אבל, תזכרו, בעולם הזה תמיד יש אבל כזה. מי שמפצח גרעינים יודע, לא שאני כזה פצחן, אבל כאילו, אתה יודע, מי שמפצח גרעינים יודע, אתה יכול לפצח גרעינים, פתאום יש לך אחד מגעיל כזה. איכס! הורס לך את כל הגרעינים, כאילו, ותמיד הוא גם בא בסוף, יש לו קטע כזה, דווקא אני אעשה לך, אתה נהנה, דווקא. אני רק מרגיע אתכם שככה זה בחיים, כאילו, יש תמיד אבל, כזה משהו שחייב להרוס, חייב להרוס. כאילו, ואני אומר לכם, אני מרגיש ככה, וואי, איזה כיף, אני עם האוטו, הכל טוב. עכשיו אני קולט, יש פקק, כאילו, אני רואה שאנשים מאיטים, כאילו, ואני במסלול השמאלי, ויש מישהי, לא משנה, שהיא כאילו מאיטה, זאת אומרת, יש לה קטע, כאילו, בא לי לחוץ על הברקס כל הזמן, כאילו, דווקא, כן. עכשיו אני קולט, יש לה איזה קטע, כאילו, אבל בסדר, בוא נזרום, כאילו. ואני נוסע, כאילו, וואלה, זה זכות. ואני קולט, זהר, יש לה, ואני נוסע. בשלב מסוים, אני אומר לכם, שנייה! לא, רציתי להחליף דיסק, שנייה. הורדתי את העיניים להחליף את הדיסק. איך שאני מרים את העיניים, בום! לא הספקתי בקושי, איפה הברקס בכלל? יו! אמרתי, די, זה לא היה. זה לא היה. תעיר אותי מהחלום, תעיר אותי. אמרתי, לא, עזבי, אני והקדוש ברוך הוא, כאילו, בסדר? הוא עשה לי נס, לא קרה כלום לאוטו. לא, זה רק מכה, כאילו, בטמבון, לא, הכל בסדר. אני יוצא החוצה, אוי. אני רואה את האוטו שלי. וואי. מה עם כל המשפטים? לא, הכל לטובה, כבוד הרב. צריך לברך על הרעה, כשם שמברכים על הטובה. יהיה בסדר, סע. רק הביזיונות שהאוטו שלי באמצע הכביש החוף שם תקוע. וכולם מצפצפים לי. מה אתה מצפצף? אתה לא רואה שהאוטו שלי תקוע? מה אני חושב, כיף לי פה עכשיו? או בכלל, אתם לא יודעים את זה, אבל ללבוש יש כזה ז'קט צהוב כזה, של מפגרים כביכול. זה מה שנראה אלגנטי. לא, איזה כיף, שכולם יראו אותך, זהו! איזה כיף. מה זה כיף לי? זה חוויות. למה אני אספר לכם את זה? כי קל לדבר. בוא נראה אותך עכשיו מקיים, מפנים, מיישם. ולכן, באו התלמידים של האח הגדול רבי אלימלך מליזנסק לשאול אותו, כבוד הרב, איך אפשר ליישם את זה? איך אפשר להתמודד? אמר להם, אני לא יודע, לך תשאלו את אח שלי. רב זושה מנפולי, זה הרקדן המקצועי. לך תשאלו אותו. הוא נתן את הכתובת שלו, התלמידים הגיעו לבית של רב זושה, הוא בית שחור, מסכן, האדם הזה חי בעוני, במחלות, במצב קשה. אמרו, כבוד הרב, איך אפשר לקיים את דברי הגמרא? לברך על הרעה כשם שמברכים על הטובה. איך אפשר לשמוח בדבר רע? אמר להם, אני אגיד לכם את האמת, סליחה שאני אומר לכם, אבל אתם לא באתם לאדם הנכון, כי אני אף פעם לא היה לי דבר רע. כאילו, לך תחפשו אנשים מסכנים שיש להם צרות בחיים. תשאלו אותם איך הם מתמודדים, אבל לי אף פעם לא היה דבר רע. אף פעם לא היה לי איסורים. מה זה הדבר הזה? זו דרך להתבונן נכון על העולם. כל אחד מאיתנו עובר עליות וירידות. אבל אם אני אזכור, זה הכל מהקדוש ברוך הוא. אני מאמין לחברת תנובה. אני מאמין לרוקחים ולמעליות. אני לא מאמין לקדוש ברוך הוא. העולם הזה יותר מדי מסודר. לחשוב לרגע שאין לו מסדר. ולכן אם המסדר הזה סידר עולם כל כך מופלא, אין כזה דבר שהוא שכח אותי. אין כזה דבר שבמקרה קרה לי. רק האמונה שלי צריכה להיבחן דווקא ברגעים האלה. לא מתי שהולך לי טוב, לא מתי שבאמת אני מקווה שיצא לי איך שאני רוצה, אלא אני חי באמונה שלמה שכל מה שצריך להיות, זה מה שיהיה. אני חי ברוגע נפשי, שמה שצריך לקרות יקרה, אני סך הכל עושה השתדלות, ושיצא באמת לטובה מבחינתי לפחות. לכן אני מתפלל, לכן אני רוצה. סוף כל סוף יש לי את נטיית הלב שלי. אבל בסופו של דבר יש לפני ואחרי. לפני אני משתדל, אני מתפלל, אני עובד, אני הולך לרופא. אבל אחרי, מה שיקרה, זה יהיה רק לטובה. אני לא תמיד אראה את התמונה השלמה.
אני לא תמיד יבין למה בורא עולם בחר לעשות את זה בדרך כזו או אחרת. כי למה? אמרנו, לא שייך לשאול. למה אני אף פעם לא אוכל לדעת? למה באמת, ודווקא בגלל הנקודה הזאת הקדוש ברוך הוא עשה לי ככה או אחרת? אבל יש סיבה. תישאר רגוע, חמוד. הרי זה לא יעזור לך שתתעצבן. זה לא יעזור שתהיה בדיכאון. זה יעזור אם אתה תחליט שאני לוקח את הדברים האלה כאתגר, כניסיון, כמבחן עבור, מבחן באהבה, מבחן באמונה. זה נכון בזוגיות, זה נכון באמונה, נכון בכל דבר שלמעשה לא תמיד הדברים הולכים כמו שאני הייתי רוצה. אבל יש לפני ואחרי. כמו שאני לא מחויב אם אני לא נשוי לקבל כל דבר כמובן מאליו. אולי אם את הבחור הזה לא טוב עבורי. אולי הבחור הזה לא בשבילי. אני לא חייב לקחת לו, ככה הרב אמר, אני מקבל את הכל באהבה. ודאי שלא. אחרי הנישואים כבר זה משהו אחר. אני כן צריך להשתדרג ולדעת שאם אני בחרתי שכלית בבחורה הספציפית הזאת, או בבחור הספציפי הזה, אז אני אדע להתמודד, לא כל קושי אני בורח. כך גם באמונה. אחרי שאני בררתי שכלית שזו הדרך האמונה הנכונה עבורי, גם אם קצת קשה אני לא נשבר, גם אם קצת יש לי ניסיונות, אני לא פחות, אבל בטח לא יותר מאברהם אבינו. אני משתדל להיות, אני משתדל להחזיק מעמד, משתדל לעמוד בניסיונות, לקבל את זה בשמחה. כי האושר, תזכרו את זה תמיד, לא תלוי במציאות.